שלום כולם, אני חולוד, ובמהלך החיים שלי רכשתי כמה כינויים. אישה, יפואית, ערבייה, מוסלמית, סטודנטית, אבל הכינוי החשוב ביותר ואולי שעשה את השינוי הכי גדול בחיים שלי, הוא אימא. אני אימא לשתי המתוקות האלה, תמרה, בת 2.5 ולהם בת 5, וכדי להבין למה זה שינה את החיים שלי חוץ מהסיבות הברורות. אני רוצה להחזיר אתכם איתי חזרה בזמן ל-2008. ב-2008 הייתי שנה אחרי סיום התיכון, למדתי בקולג' דפרר ביפו, ושנה אחרי ניצבתי מול שלושה מסלולים. המסלול הראשון זה היה ללכת ללמוד בחול, ללכת לעשות תואר בחול. ובזמנו המשפחה שלי לא הייתה עמידה מספיק כדי לממן לי תואר בחול. המסלול השני היה לחפש משהו מקומי וללמוד תואר באקדמיה או במכללה או באוניברסיטה. והמסלול השלישי, לוותר לחלוטין על אקדמיה ולהיות, להתחתן, לגדל ילדים, להיות עקרת בית. בחרתי במסלול השני. אבל בניגוד לסטודנטית ממוצעת שלוקח לבין 3-5 שנים לסיים את התואר, לי זה לקח טיפה יותר זמן ואני עדיין סטודנטית מ-2008. ולמה? ב-2011, בשנה השלישית לתואר, הייתי צריכה לבחור במסגרת הלימודים שלי, בהתמחות שאני רוצה לעשות, התמחות מעשית. ואם עכשיו למדנו על תיאוריה, אוקיי, יחסים בינלאומיים, פוליטיקה, סוציולוגיה, עכשיו צריך לעבוד. וככה התקבלתי להתמחות במרכז פרס לשלום. אז זה לא היה מרכז פרס לשלום וחדשנות, זה היה רק מרכז פרס לשלום. ואחרי שנה במרכז, הם הציעו לי לעבוד שם. ואמרתי, טוב, הגיע הזמן להקפיא את הלימודים. ואחרי 3 שנים במכללה הקפאתי את הלימודים שלי. באותה תקופה גם התחתנתי, אז הסתדר לי טוב, קריירה, חתונה וזה, משפחה. ועבדתי במרכז פרס לשלום במשך 5 שנים. מה שקרה במהלך ה-5 שנים האלה הוביל אותי לאיפה שאני נמצאת היום. למדתי המון, המון, על ניהול פרויקטים, על בניית תקציב, על בניית תוכן, על יישום תוכן, על יישום פרויקט. וגם למדתי ידע כללי, מי הם האנשים שאני פוגשת, מנהיגי העולם, עבדתי עם פרס תקופה מסוימת. למדתי המון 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 דברים. אחד הדברים שלמדתי היה שישראל היא הסטארט-אפ ניישן. ידעתם את זה? כן. ויש מספר מאוד מכובד של אנשים שמשתתפים בסטארט-אפ ניישן. 15% זה המון ביחס לאוכלוסייה בישראל. זה לא מעט אנשים. העניין הוא, ומה שהסתבר לי, זה 85% אין להם את ההזדמנות הזו. הם לא יכולים להיות חלק מהסטארט-אפ ניישן כי הם לא מודעים לזה. הם לא יודעים מה זה סטארט-אפ, הם לא יודעים מה זה חדשנות. והרגשתי שאני נמצאת ב-85% האלה. אני אישה בת 27, אז לא הכרתי סטארט-אפ ניישן, לא הכרתי סטארט-אפים, ולא רציתי שהבנות שלי תגדלנה למציאות כזו. וביפו לא היה סטארט-אפ ניישן. איפה נמצאת יפו? 5 דקות מתל אביב, 15 דקות, עכשיו יותר בגלל הפקקים ביפו, אבל ממש ממש קרוב, ועדיין הפערים בין מה שקורה ליפו למה שקורה בתל אביב הם תהומיים. אוקיי? רצה הגורל ופרזנטנס החליטו להיכנס לתוך יפו. גם הם זיהו את המצב הזה ואמרו, אוקיי, אנחנו רוצים לצמצם את הפערים האלה. ונכנסו ליפו והקימו את Made in Jaffa. זו התקופה שגם אני עזבתי את מרכז פרס לשלום כדי להשתלב ולמצוא פתרונות שהם יותר קרובים לבית. נכנסתי בתור רכזת של Made in Jaffa והתחלתי להפעיל ביחד עם פרזנטנס את התוכנית. אחרי 5 שנה ניהלתי את התוכנית ולפני חודשיים, מוניתי למנכ"לית משותפת של פרזנטנס. אני רוצה לספר לכם רגע על פרזנטנס. פרזנטנס מייצרים שינוי חברתי באמצעות יזמות. מה זה אומר? זה כאילו הרבה מילים מפוצצות, ובואו נוסיף לזה גם העצמה, ואז בכלל יש לנו יזמות, העצמה, שינוי חברתי. מה שאנחנו עושים בפועל, בתכלס, זה אנחנו מפעילים אקסלרטורים במקומות שאין בהם יזמות. אנחנו מפעילים תוכניות של חשיפה, של היכרות עם יזמות, עם יזמים, עם עולם ההייטק, עם עולם הסטארט-אפ, עם עולם היזמות החברתית, כדי שאנשים יוכלו לבנות קהילות של יזמות בעזרתנו. וביפו בנינו תוכנית מאוד מאוד רחבה, שעבדה גם עם בני נוער, גם עם צעירים, הייתה פתוחה לקהל הרחב, גם ערבים וגם יהודים, ובסופו של דבר הפעלנו גם אקסלרטור. הפעלנו את התוכנית הזאת במשך 2 שנים, ועכשיו אנחנו נכנסים לשנה השלישית, ואני רוצה לתת לכם 2 דוגמאות של אנשים שהשתתפו בתוכנית שלנו. הראשונה היא ג'מילה.
ג'מילה סיקסק, היא אלופה, אלופת העל חלל. ג'מילה היא גרושה, והיא חוותה, הייתה חוויה מאוד לא נעימה בתהליך הגירושים, שלא הונגש לה המידע שהייתה צריכה בשפה הערבית כדי להתגרש בבית הדין השרעי. היא הבטיחה לעצמה ולעולם שזה לא יקרה לשום אישה אחרת שהיא מכירה, והקימה את מיזם מונטליקה, שגם מנגיש מידע בשפה הערבית לנשים בהליכי גירושים, מצד אחד, ומצד שני, עוזר לשלב את הנשים בחזרה בחברה הערבית. ואופיר, אופיר הקים את נחליאלי. אופיר בעצם הגיע לפלורנטין, לא ליפו, וחיפש שכנים. חיפש לעשות איזשהו משהו עם שכנים, ואף אחד לא ענה לו. כי אנשים עסוקים מאוד במדיה החברתית, ועסוקים פחות ביחסים אנושיים. והוא הבין שהוא צריך לפתח את זה, פיתח מודל של בניית קהילה, והתחיל להעביר אותו בכל מיני מקומות. התחיל להעביר סדנאות על המודל לבניית הקהילה. לפני שנתיים הוא עבר ליפו, וניסה ליישם את המודל, והבין שזה קשה פי כמה. ולאט לאט, גם בעזרתנו, הוא פיתח את המודל גם ביפו, ופיתח מיזם שלם סביב בנייה ופיתוח של קהילות פיזיות. וזו התוכנית שלנו, אבל לפני שאני מסיימת, אני רוצה לספר לכם סיפור, שמבחינתי הוא ההצלחה הגדולה ביותר שלי. כשהייתי, באחת הסדנאות, עברנו לנשים שהן אימהות בגילאי 16 עד 30, שלא עבדו או שלא עבדות, והייתה קבוצה במסגרת תוכנית שנקראת אשת חיל, הם ביקשו מאיתנו להביא להם קורס של יזמות, קורס של בניית פתיחת העסק ויזמות. ובאחד המפגשים, מה לעשות, המרצה הבריז. וזה במקרה תוכן שידעתי להעביר לבד, אבל לצערי הרב, גם הבן זוג שלי עבד באותו ערב, וגם ההורים שלי, שהאמא, גם הבייביסיטר של הבנות, היו בחול. אז הבנות היו איתי במהלך הסדנה. ואני ככה יושבת, עומדת מול הלוח, מחזיקה את ליאן ביד אחת, מנענעת את העגלה של תמרה ברגל השנייה, ואחת האימהות שולפת ומסבירה על פתיחת דף עסקי בפייסבוק. ואחת האנשים שולפת את הטלפון ומצלמת אותי. ומיד חשבתי שהיא חושבת שאני לא מקצועית, שאני עומדת מולה עם הילדות שלי וזה לא נעים. ואז אמרתי לה, הכל בסדר, אני... אז היא אמרה לי, כן, כן, אני פשוט מצלמת אותך כדי לשלוח לבת שלי, שהיא בגילך, שאפשר גם להיות אימא, גם לעבוד וגם ללמוד. תודה רבה לכם.